איבנט מאושר. אפילו שרק אתמול היה איבנט, האחד הבא כבר מאושר. סמי אישר את האיבנט הבא, והוא מובטח להתחיל ביום שבת, ה-11 באוקטובר, בשעה 10 בלילה. אם פספסתם את האיבנט האחרון, אין לכם מה לדאוג, כי האיבנט הזה עומד להיות ענק. סמי אישר שיהיה לנו עדכון הלווין, עם מכונה חדשה של מכשפה, והוא אפילו הדליף אחת מהחיות שיגיעו בעדכון, לגרנדה. סמי יזמן מלא סיקרטים מטורפים, כמו ג'ובג'ו, סהופלס, טרל הליץ ולוס טרל הליטוס. ואפילו סיקרט לקי בלוק, שתוכלו לפתוח בשביל סגפטי טואלטי עיסוק סקולה, או את הלסיקרט קומבינציוס החדש. בנוסף, סמי יזמן מלא מהלקי בלוקים החדשים, שתוכלו לפתוח בשביל לוס 6-7, לוס קומבינציוס, לוס בומביניטוס, ועוד מלא בריין רוטים גרועים. וברור שגם יהיה האדמין לקי בלוק, שתוכלו לפתוח בשביל לגרנדה, או ה-6-7 החדש, ואולי אפילו כמה טאקו לקי בלוקים, שתוכלו לפתוח בשביל לא הנקודה חמה שלי, או הקרוקודיל גבינה החדש. וסמי הבטיח שהוא יספים ליטרלי כל איבנט שאתם יכולים לדמיין, ואולי אפילו איבנט הלווין חדש. רק בשביל העדכון המטורף שסמי מבשל בשבילנו. אבל תיזהרו, יש סיכוי שסמי ישנה זמנים כמו שהוא עשה ביום שלישי טאקו. אז תעקבו כדי לא לפספס כלום, כי אני אעדכן אתכם אם יהיה משהו חדש.